חצילים, חצילים, כל הזמן חצילים. גם עם עגבניה? עגבניה. פשוט מעולה. הייתי מוסיפה טיפה מלח. אם אתם אוהבים מלוח, תוסיפו מלח. אתם לא אוכלים מלוח? מצוין. בכל השנה אני בעונה הצילים. נמצא אותי בשוק בכל השנה. עוזרת לספיגת בזל בדם עגבניה. חשוב להשתמש בעגבניות טובות שהן לא חמוצות. לא יהיה חמוץ, טיפוח אדמה. כמה זה טעים, הלוואי ויכולתי להעביר לכם את זה. מצד שני, יש פה מתכון, תכינו בבית. קצת קוקוס. זה טעים, טעים, טעים. אני קוראת לזה כזה, אתם יכולים לקרוא לזה אנטיפסטי, זה שגם טרנד כזה לקרוא לכל דבר שנכנס לתנור אנטיפסטי. מה שבא לכם, אנטיפסטי או כזה. נה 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 נה